חדשות הערב. בצל המתיחות עם וושינגטון, הערב שיחת ביידן ונתניהו לפני פסגת הנשיאים מחר בבית הלבן. מיד כל העדכונים. שופט העליון סולברג שבקואליציה טוענים שתמך בצמצום עילת הסבירות, בהודעה חריגה, לא התכוונתי לקידום בדרך של חקיקה. ימים של הכרעה, ההצבעות על השינוי בעילת הסבירות יוצאות לדרך, מחר חסימות ושיבושים ברחבי הארץ. ההסתה לסרבנות והסרבנות עצמה מנוגדות לדמוקרטיה ומנוגדות לחוק. בלעדי, הקצין הבכיר ביחידה 8200 שהשהה את שירות המילואים שלו בגלל החקיקה, בשיחה עם כתבנו. כשאני כותב את ההודעה למפקד 8200 באותו יום, דמעות יורדות לי. כשאני באמת כולי ברעידות. בהמשך המהדורה, הצצה מקרוב למחלוקת שקורעת את יחידת העילית אגוז. מדהים, מדהים, מדהים קדושים. אתם משכים אחריכם, חבר'ה, והספק הפנימי הזה תיעוד פשיטה על מעבדת הקנאביס הגדולה ביותר שנתפסה בישראל. מנסים לקפוץ מהגדר, אני אחרים. מפה, פסק הקשר. החלק השני בפרויקט ארץ המרדפים, תעשיית גנבות הרכב לשטחי הרשות הפלסטינית וחוסר העונים של המשטרה. רכב גנוב מגיע מאזור המרכז, עולה לפה, יורד למטה. ופה זה כבר שטחים. משטרת ישראל לא מגיעה לזה. שלום לכם וערב טוב. לראשונה אחרי חודשים של נתק שהדאגה האמריקנית מקידום החקיקה המשפטית בישראל ברורה, נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן משוחח הערב עם ראש הממשלה נתניהו, שיחה שמתקיימת ימים לפני הצבעה על ביטול עילת הסבירות, כשביידן נמנע מלהזמין את ראש הממשלה, ושעות לפני פגישתו עם הנשיא הרצוג. אנחנו ערב עם העדכונים שלכם, נתן גוטמן בוושינגטון וגילי כהן כתבתנו המדינית. גילי, פותחים בך עם הדברים שנתניהו שומע מביידן בשיחה הזאת. כן, מיכל, ערב טוב. יממה לפני שהנשיא הרצוג הוא זה שיפגוש פנים על פנים את נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, הערב מצלצל הטלפון בלשכת ראש הממשלה, ואחרי חודשים ארוכים, למעשה מחודש מרס, משוחחים נתניהו, ראש הממשלה, עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. זו שיחה שלהבנתי נמשכה למעלה ממחצית השעה. גורמים שקיבלו עדכון ראשוני על תוכן השיחה מתארים אותה כשיחה טובה, אבל עדיין לא יצאה הודעה רשמית, ממש נכון לדקות אלו, לא מן הבית הלבן וגם לא מלשכת ראש הממשלה. אנחנו כמובן נעדכן כאשר אלו יתקבלו, אבל אנחנו כן יכולות לומר הערב הזה, מיכל, שהמסר של ארצות הברית גם כעת, ודאי לפני המשך החקיקה והמחאה, היא שהנשיא ביידן מעוניין לראות הסכמה רחבה בישראל על השינויים במערכת המשפט. זה עלה בשיחות קודמות, וממה שאני מבינה גם עלה הערב בשיחה בין ראש הממשלה נתניהו לנשיא האמריקני ביידן, שהסתיימה לפני זמן קצר. גילי, תודה רבה על הפרטים האלה. ובוושינגטון נשלמות ההכנות לקראת ביקורו של נשיא המדינה הרצוג, שיוצא לשם הלילה, במהלכו צפוי להיפגש עם ביידן. נתן גוטמן, אתה מצטרף מהבית הלבן עם חלופת המסרים שם מחר בפגישה ביניהם. כן, מיכל, בעוד 24 שעות בדיוק ייכנס הנשיא הרצוג דרך הדלת כאן אל תוך הבית הלבן, וחוץ מלקבל ממש שטיח אדום, האמריקנים עושים הכל כדי לתת תחושה של שטיח אדום. הנשיא ביידן יחבק את הנשיא הרצוג. הרצוג מקבל גם טיפול אח"מים, פגישות עם כל בכירי הממשל, עם הנאום כמובן אחר כך בפני מושב מיוחד של הקונגרס, ובמרכז הדברים כמובן הפגישה עם הנשיא ביידן. המסר המובלע בדברים האלה הוא, תראו, זה הכבוד שאנחנו יודעים לתת לישראלים. אם ראש הממשלה נתניהו יעשה את השינויים שאנחנו מבקשים, גם הוא יהיה הבא בתור להיכנס כאן בשערים האלה. מבחינת האמריקנים, כמה מסרים חשובים שביידן רוצה להעביר בשיחה הזאת עם הרצוג מחר. קודם כל, חזרה על המחויבות האמריקנית לביטחונה של ישראל. שנית, העידוד הזה שהוא רוצה להעביר לישראל, כלומר, אנחנו לא מתערבים לכם בפרטים של השינויים, אבל אתם צריכים לעשות אותם בהסכמה רחבה. ומעבר לזה, רצון לעבוד בשיתוף פעולה, אבל מותנה כרגע, מותנה לדרגי עבודה ומותנה לנשיא, שהוא דמות רשמית, לא כרגע לדרג ראש הממשלה והשרים. כאמור, הפגישה בעוד 24 שעות כאן בבית הלבן. נתן, תודה רבה.
ישראל בשעות של הכרעה, מרתון החקיקה של הקואליציה החל בניסיון להעביר את החוק לצמצום עילת הסבירות כבר בתחילת השבוע הבא. ועדת החוקה של הכנסת מכונסת גם בשעה זו כדי לדון בעשרות אלפי הסתייגויות שהגישה האופוזיציה. יערה שפירה, כתבתנו בכנסת עם הדיווח. כל ישיבה אתה צועק את אותם צעקות הרצנו, זה כבר באמת, זה פתט. זהו יום ההצבעות הראשון בוועדת החוקה, אבל האופוזיציה לא עושה חיים קלים. מספר הסתייגויות פה גבוה, אני לא חושבת שאי פעם נראה במחוזות הוועדות. כמעט 28 אלף הסתייגויות הגישה האופוזיציה. יושב הראש רוטמן ביקש להגיע להסכמות טרם תחילת הדיון, שהתעכב בשעה בניסיון לבקש מהאופוזיציה להסיר חלק מההסתייגויות, בתמורה לתיקון. תיקון קטן בחוק, זה לא עלה יפה. אני רק רוצה להודות לחבריי באופוזיציה על היושרה והאמירה שהם לא יסכימו לאף פשרה שתאפשר את קידום החקיקה המסוכנת הזו. בכך החליטה הממשלה להסיר מסדר היום של מליאת הכנסת את כל החקיקה של חברי הקואליציה היום וגם ברביעי, על מנת שיהיה לוועדת החוקה את כל היום לדיונים הארוכים. יתר החקיקה תחכה לאחר כך. אנחנו נמצאים בסיאו של טרלול מוחלט של מובילי המחאה, שגוררים אחריהם את האופוזיציה כולה, שבאופי החלש של ראשיה לא מסוגלים לגדל עמוד שדרה, לעמוד מול חבורת הקיצוניים שמובילה את המחאה הזו, ולנהוג כאופוזיציה אחראית. באופוזיציה בינתיים מנמקים בדרכים שונות את הצורך להיאבק בצמצום עילת הסבירות. אחרי שעילת הסבירות תבוטל, זה יהיה מאוד סביר להדיר נשים, להפלות נשים, לפגוע בהן. לא יהיה בית משפט שיגן וימנע את זה. ביטול עילת הסבירות פוגע בנו כחברה ערבית, פוגע בזכויות שלנו, פוגע בסיכויים של האזרחים הערבים להשתלב. אבל לבסוף הדבר האמיתי שרוצים מובילי האופוזיציה והדרך האמיתית היחידה שנותרה לעכב את החקיקה היא באמצעות חזרה לשיחות המסע ומתן. אני חושב שאנחנו צריכים לחזור לשיחות בבית הנשיא חושב כמוני. הבעיה היא שבצד השני כבר אין מי שיקשיב. בסביבת שר המשפטים דוחים בתוקף את הרעיון של חזרה לשיחות, לפחות עד אחרי שתועבר החקיקה הנוכחית. אחרים בקואליציה חושבים שהמחאות רק מדגימות את הצורך להמשיך ברפורמה. אין מדינה בעולם שזה יכול לקרות, אלא אם כן יש לנו יועמ"שית שהיא בעצם תומכת במחאה. היא היועמ"שית של המחאה, לא של הממשלה. וכך בוועדת החוקה ממשיכים בוויכוחים. אתה בקריאה השלישית תצאת. סעיף שבין... אני אמרתי לך לצאת. וצפויים להמשיך בהם עד לסוף השבוע עם אישור צמצום עילת הסבירות לקראת הקריאה השנייה והשלישית. ורגע לפני שעובר החוק שמבטל את עילת הסבירות, חוק שהקואליציה כינתה סבירות סולברג וגם נשענה עליו כדי להרגיע את ההתנגדות, שופט בית המשפט העליון סולברג מבהיר בהודעה חריגה, לא לזה התכוונתי, הוא אומר, ואנחנו עם העדכונים שלכם בנושא הזה, פותחים בך תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, ולא רק התוכן, גם עצם הפרסום של התגובה של שופט מכהן היא חריגה. מאוד חריגה, מיכל, ובעצם אומר השופט סולברג, אולי טוענים שזה חוק סולברג, אבל אני בכלל לא דיברתי על חוק ולא על חקיקה, כך הוא אומר בתגובה לפנייה, נראה את הדברים, ניתן את האמת להיאמר, לא חשבתי אז, לפני 3.5 שנים, באותה הרצאה, על תיקון בדרך של חקיקה. חשבתי על מגמה שתבוא לידי ביטוי בפסיקה. עכשיו, מיכל, התגובה הזאת מגיעה אחרי שבועות ארוכים של שתיקה. במשך תקופה ארוכה פנינו בכאן חדשות לתגובת השופט סולברג, באמצעות דוברות הרשות השופטת, והיא תמיד הייתה, ההרצאה פורסמה כמאמר, כל מי שרוצה יכול לקרוא לגבש דעה. היום מגיעה תגובה שונה ושונה מהותית, גם תוכנית כמו שראינו, וגם עצם העובדה ששופט בית משפט עליון מכהן, וכנראה גם נשיא בעתיד בעליון, אומר, אני אמרתי שיש אתגרים ושצריך לדון על גבולות שיקול דעת שיפוטי, לא חשבתי שזה יקרה בחקיקה, זה כמובן זוכה להרבה מאוד תהודה, ובכל זאת החוק הזה כונה חוק סולברג על ידי הקואליציה, ובשלב מאוחר יותר יוצאת עברה מהרשות השופטת נוספת, שלא מדובר בנקיטת עמדה ביחס להליכי החקיקה בימים אלה, אבל זה כבר מאוחר מדי. תודה, תמר. בהמשך לדברים שלך, אנחנו רוצים להיות גם איתך הערב. אבישי גרינצאי, כתבנו, אתה מוסיף עוד פרטים על ההבהרה הזאת של סולברג. כן, אפשר לומר שהשופט סולברג לא התכוון לכל הסערה הזו שנחתה עליו, ומבחינתו נשאל על מתווה סולברג, הוא אומר, לא דיברתי במתווה שלי על בכלל ענייני חקיקה, דיברתי על יציר הפסיקה, זה מה שהיה
ועמד על הפרק לפני 3.5 שנים. ברגע שהתגובה שלי התפרשה כך שאני מתנגד לרפורמה, ושיריב לוין ושמחה רוטמן סתם קוראים לזה מתווה, סולברג הוא הוציא הודעת הבהרה על ההודעת הבהרה, והוא אומר, לא הבאתי כל עמדה לגופו של החוק. למעשה הוא אומר, תשמעו, תוציאו אותי מהסיפור הזה, לא רוצה שהשם שלי יהיה על החקיקה, ולא שיהיה נגד החקיקה, כשהתיק, למעשה, כשתוגעים, החוק הזה יעבור, ותוגש עתירה, אז אני אדון בחוק, וגם אני אכבד דעתי עליו. תודה רבה, אבישי. ועכשיו אנחנו רוצים לחזור אלייך, גילי כהן, כתבתנו המדינית, עם הכותרת שמגיעה בתוך השיחה של ביידן ונתניהו. נתניהו, ראש הממשלה מודיע שהוא זמן בעל הבית הלבן, בקרוב. נכון, כך על פי הודעת לשכת ראש הממשלה, ולמען האמת בהודעה הזו על השיחה יש 3 כותרות מעניינות. נתחיל באמת עם ההזמנה, כך על פי לשכת ראש הממשלה, שנמסרה מהבית הלבן אל ראש הממשלה נתניהו, לביקור שיתקיים בקרוב, כך על פי לשכת ראש הממשלה. מה זה אומר, ובעיקר עד כמה הליכי החקיקה ישפיעו, אנחנו לא יודעים לומר. כרגע גם לא פורסמה הודעה מטעם הבית הלבן על השיחה הזו, אז זה עדיין לא ברור. אם אפשר להאריך, הכיוון יהיה סביב עצרת האום בספטמבר, אבל אולי 2 כותרות מהחיים עצמם. ראשית, נתניהו אומר לביידן, בין השורות, כך על פי הודעת לשכתו, שהחקיקה תעבור בשבוע הבא, שהוא לא מתכוון לסגת מחוק ביטול עילת הסבירות, וזה צפוי לעבור במושב הבא. מה כן נתניהו מוכן? מוכן, הוא מתכוון לפעול לגיבוש פשרה רחבה בנוגע ליתרת התהליך, כך על פי הודעת לשכת ראש הממשלה. במילים אחרות, במהלך פגרת הקיץ, נתניהו ינסה לגשש מחדש, אם זה בכלל אפשרי, על איזושהי פשרה. לא בטוח שהדבר בכלל יתאפשר אחרי העברת החוק בשבוע הבא. גילי, תודה רבה. ומכאן לשיחת ראשי הקואליציה היום, ברקע השיחה הזאת עם ביידן והאיומים להשבית את המשק, ראש הממשלה, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, גם בהמשך לדברים ששמענו מגילי, ראש הממשלה לא נסוג למעשה מהחקיקה. נכון מאוד, לחלוטין, והדברים האלה מקבלים ביטוי פומבי ממש רשמי בהודעה שיוצאת הערב מלשכת ראש הממשלה, שנתניהו אומר, החקיקה תאושר בכנסת בשבוע הבא, הוא אומר את זה לנשיא ארצות הברית, יש לדברים האלה משקל מאוד מאוד משמעותי, גם על הליכי החקיקה בכנסת וגם על הקידום של החוק. והוא אומר את הדברים האלה מוקדם יותר גם לראשי המפלגות שאותם הוא פוגש בלשכת ראש הממשלה. הוא אומר להם, אני מתכוון להתקדם עם החקיקה כמתוכנן, למרות השיחה עם ביידן, למרות הלחצים והאיומים של ראשי המשק להשבית המגזר העסקי, של ההסתדרות הרפואית, של כל מיני גורמים שבמהלך היום האחרונה פרסמו הודעות רשמיות על כך שהם מאיימים לשבות. נתניהו אומר, החקיקה תאושר בשבוע הבא. הוא מתכוון לנסות בפגרה, כפי שמענו, לנהל שיחות כאלו ואחרות עם האופוזיציה, אולי כדי לנסות ולהגיע להסכמות על המשך הרפורמה. היום בקואליציה עושים שיחות עם חברי כנסת, חלקם נחשבים לחברי כנסת מתנדנדים, כאלו שעשו בעיות בסיבוב הקודם של ההצבעה, רוצים לוודא שבשבוע הבא יהיו 64 אצבעות שיצביעו בעד צמצום עילת הסבירות. כרגע לא מזהים בקואליציה חריגים, אבל צריך להגיד, החשש הזה נמשך ומשך עד הרגע האחרון. תודה, מיכאל. והמחאה מתרחבת מחר, יום השיבוש, יום ההתנגדות לחקיקה המשפטית. בכירי המגזר העסקי דנו במשך שעות ארוכות על צעדי המחאה שינקטו, והחליטו שאם חקיקה צמצום עילת הסבירות תושלם, הם יפעלו להשבתת המשק גם בלי גיבוי של ההסתדרות. דנה ארקצי כתבתנו עם הדיווח. פחות מיממה לפני יום השיבוש, ובפורום העסקים עדיין חלוקים בשאלה אם לנקוט מחר צעדים נגד החקיקה המשפטית, השבתה, רק אם החקיקה תגיע לנקודת אל חזור. אני יודע שאני מדבר בשם רוב אזרחי המדינה, רוב גדול, שמבטא חשש אמיתי מפני כיתוב שקורע את החברה הישראלית, ואת השכנוע העמוק שיש צורך בלשנות כיוון, להתחיל לדבר. להחליף מילה, זה עם זה, אלה עם אלה, לדבר באמת, מלב אל לב. בדיון הסוער אמש שבו השתתפו בכירי המשק שכלל צעקות, ניסה אתמול הראל ויזה לשכנע את בכירי המשק להצטרף להשבתת המשק, גם בלי ההסתדרות. ותראית זאת בכך שסמוטריץ' מאיים על בר דוד בפיצוץ הסכם השכר במשק, שנחתם היום.
יושב ראש ההסתדרות אמר לי שסמוטריץ' מאיים עליו לא לקחת חלק במחאה. הוא אמר לי, אני עובד כבר חצי שנה על הסכם עם סמוטריץ' על 600 אלף עובדים. מחר בשתיים אני חותם ואני מקבל איומים שאם אני אומר משהו, לא חותמים. אתם מתכוונים לעשות צעדים כלשהם לקראת יום שלישי או שלא, שאתם חוששים מקריאות חרם כמו שראינו שעשו לקבוצת ביג? אנחנו לא חוששים מכלום. אנחנו חוששים מהתפרקות מה שהיה פה ב-70 שנה שמדינת ישראל מאוחדת, ונחשוב הכל מה אפשר לעשות כדי שנמשיך להיות מדינה חזקה. הקרקע החברתית שלנו כרגע נראית מאוד לא טוב. החלטנו במעלה לגייס את כל המגזר העסקי כדי לנסות ולחבר ולטפל בכיתוב שיש לנו היום במדינה. ועוד לפני יום השיבוש, מפגינים חסמו היום את כביש 4 בשיא הפקקים. הפעם אזרחים ונהגים התעמתו איתם כדי לפתוח את הכביש. קדימון קטן למה שיקרה מחר בכל הארץ. בפורום העסקים עוד שוקלים שורה של צעדים סמליים כדי להתמודד עם החקיקה המשפטית, החוששים שבבנקים, שנמצאים גם הם תחת זכוכית מגדלת של הממשלה והציבור, לא הצטרפו אליהם. כך הגיבה אתמול דנה עזריאלי מבעלי קבוצת הקניונים. יש הרבה אנשים, לפחות 50% מהעם, שחושבים שאסור לעשות את זה. לא כל העם תומך במחאה. אליה הצטרף מנכ״ל בנק דיסקונט לשעבר אורי לוין, מסויג ומבין ששביתה לו על הפרק. אנחנו לא מספיק אמיצים כדי להשבית את המשק, אנחנו יכולים להחליט אם הקו האדום הוא ביטול הסבירות או משהו אחר. יכולה להיות קריאה להידברות. גם עם ערפאת דיברנו. חושב שההשבתה הזאת תהיה הדרך? אני לא אמרתי בכלל השבתה. אני אומר, צריכים לחשוב ביחד איך עושים ייחוד בעם ישראל ולא מלחמת אחים. וגם במערכת הבריאות גוברות הקריאות כלפי ההסתדרות הרפואית להשבית את המערכת. היום נערך כינוס חירום של ראשי האיגודים הרפואיים ונבחנת האפשרות שההסתדרות תכריז על שביתת הזרה של כמה שעות. זה הזמן, אין עוד זמן. אין עוד זמן. ואם אנחנו לא נעשה את זה, מי יעשה את זה? למי נחכה? פוליטיקה הפכה להיות מילת גנאי, זה משהו מאוס. למה? בגלל האנשים שמתעסקים שם בה. לפחות כמו שזה נראה עכשיו, בהסתדרות הרפואית עדיין לא החליטו האם ומתי להשבית אם בכלל, ובמגזר העסקי בחירי המשק רק מאיימים כי השלמת החקיקה תביא אותם לנקוד בכל האמצעים לעצירת המשק. אז בהמשך לדברים ששמענו, ראש התחום הכלכלי ליאל קייזר, אנחנו הולך בחירי המשק, ראשי המגזר העסקי, בדרך להשבתה, השאלה מתי? ממש ככה, מיכל, ראינו בכתבה לא פשוט לקבל החלטה כל כך משמעותית בפורום שכולל כל כך הרבה אנשים, כל אחד מהם רגיל לעמוד בראש הפירמידה שלו, לא לשתף אחרים, בטח לא מחברות אחרות בהחלטה מהסוג הזה, אבל בשעות האחרונות מתגבשת ההבנה בקרב בחירי המגזר העסקי שלא תהיה מבחינתם ברירה אלא להשבית את המשק, לעצור ככל שהם מסוגלים לכך את הפעילות בעסקים שלהם. ואנחנו מדברות על קבוצות של מרכזי קניות וקניונים וחברות שיש להן הרבה מאוד חנויות וחברות הייטק מהגדולות ביותר במשק. כל אלה הגיעו להבנה שאם החקיקה תימשך, הם מתכוונים להכריז על עצירה של הפעילות שלהם. השאלה, כמו שאת אומרת, היא עכשיו שאלת העיתוי, כשלמיטב הבנתי ההתלבטות כרגע בחדרים הסגורים היא האם להכריז כבר ביום רביעי על השבתה שתחול ביום חמישי, או אולי להמתין ולהכריז ביום חמישי שככל שהכנסת, שהמליאה תיפתח כסדרה ביום ראשון, שהמחוקקים שלנו יראו שהם מתכוונים להמשיך בהליך החקיקה, אז הם ישביטו את העסקים שלהם ביום ראשון, אבל ההבנה חלחלה מבחינתם, כמי שרואים את החקיקה כחזו שהרסנית לכלכלה, צריך לצאת להשבתה למרות הקשיים, למרות שההסתדרות לא איתם, הם מתכוונים ללכת על המהלך הזה. ליאל, תודה, ולא רק הם. גם ההסתדרות הרפואית נערכים לצעדים נגד החקיקה, והם, קטי דור, ראש תחום הבריאות, את מצטרפת, צפויים להתכנס כבר מחר בבוקר להכריז על שביתת הזהרה של 24 שעות.
נכון, מיכל, מחר בתשע בבוקר התכנסו הנהלת הסתדרות הרפואית המצומצמת, כלומר היושב ראש, פרופסור ציון חגי ועוד הסגנים שלו, והם הוסמכו להחליט, והם יחליטו מחר על צעדים ארגוניים. מה שמסתמן שהם יחליטו עליו זה שביתת הזהרה בת 24 שעות, כנראה לקראת סוף השבוע, יום רביעי או חמישי, כנראה יום חמישי. על הפרק גם שביתות קצרות שבנות שעתיים, שלוש, אספות הסברה, אבל מה שמסתמן יותר, כנראה שזאת תהיה שביתת הזהרה, כל מערכת הבריאות תעבוד במתכונת חירום, וכל זה כמובן במחאה על ביטול עילת הסבירות. הרופאים מאוד מתנגדים לביטול עילת הסבירות, הם אומרים שזה מאוד יפגע ברפואה הציבורית, גם במטופלים וגם כמובן ברופאים. היום היה כינוס חירום שלהם, הם הוציאו אחר כך פוסטר שהם כתבו מה הנזקים, בפוסטר הזה מה הנזקים של ביטול עילת הסבירות, ואחד הנזקים הוא ממש, הם כותבים שם קיצור חיי אדם, בהקשר של למשל השתלטות על סל התרופות, זה מה שהם חוששים ממנו, רפואה פוליטית. ואני עוד יכולה לומר לך שיש 120 רופאים שחתומים על עצומה, שאם ימשיך השינויים המשפטיים ופיתורים של היועצת המשפטית לממשלה, הם התפטרו. תודה רבה, קטי. תודה. ובמסגרת יום השיבוש, ארגוני המחאה הודיעו על הפגנות, על צעדות וחסימות כבישים מרכזיים במהלך כל היום, שמחר במוקדים רבים ברחבי הארץ. ודניאל אלעזר כתבנו, אנחנו אליך עם כל מה שצפוי, עם כל מה שנראה מחר בחוץ. כן, מיכל, תראי, ראשי המחאה שעבו הרבה מאוד עידוד השבוע, גם מבחינת המילואימניקים, גם מראשי המשק, ולכן באמת הציפייה שמחר אנחנו נראה יותר מפגינים, יותר שיבושים וחסימות ברחבי הארץ. זה יתחיל באמת בשעות הבוקר, בשמונה בכיכר הבימה, ואז באותו זמן בערך בצפון, צומת עמיעד, צומת שבפעם הראשונה מחר תחסם לתנועה. מבחינת המפגינים הם רוצים להחריף ולשבש כמה שיותר, ולכן החליטו לחסום את הצומת הזה מחר, שיש צפי לשיבושים וחסימות נרחבות מחר באזור הצפון. לאחר מכן עוד הפגנות שהתמקדו בעיקר בתל אביב, גם ברחבי הארץ, בשש וחצי בזמן שהרצוג ייפגש עם ביידן, הפגנה גדולה שתהיה מול השגרירות, כמובן בארבע מחאת הרכבות הגדולה שנשמע עליה בהמשך, ובשמונה וחצי נקודת הסיום כאן בכיכר הדמוקרטיה, השם החדש לצומת הרחובות קפלן, שם חדש עיריית תל אביב חנכה את הצומת הזה. אז כן, יש כוונה מחר גם מבחינת המפגינים שנראה יותר שיבושים, הם אמנם לא הגדירו את זה כיום השיבוש הגדול ביותר, אבל כן, מבחינת מה שמתוכנן ומבחינת כל הפעילויות השונות, מחר צפי לשיבושים רבים ברחבי הארץ. דניאל, תודה, ונהיה עכשיו עם מחאת הרכבות במוקדים המרכזיים שצפויים להיות משובשים מחר, תחנות רכבת ישראל, שרון עידן, אתה נמצא הערב ברכבת השלום בתל אביב. לוחות זמנים תן לנו, מתי זה צפוי להתחיל שמחר בדיוק? כן, קודם כל זה צפוי להתחיל מחר ב-4:30 מיכל. הפעם קוראים לזה מחאת הרציפים, כלומר בחמש תחנות גדולות מרכזיות בארץ, תכף נגיד מיהן, יגיעו המפגינים מ-4:30 ויכנסו פנימה לאזור הזה שתרואה מאחוריי של הרציפים. אנחנו מבינים שיהיו אנשים גם בחוץ וגם בפנים, יהיה מעניין לראות איך אוכפים את זה, אבל אנשים כמובן יכולים לקנות כרטיס ולהיכנס. חמש התחנות הן באמת התחנה הזאת, תחנת השלום כאן בתל אביב, גם בחיפה מרכז השמונה, התחנה בבנימין, גם תחנה מרכזית יחסית בצפון, גם בלוד, אזור מתי הרכבת, והתחנה האחרונה היא בהרצליה. בחמש התחנות האלה צפויים שיבושים. הערכות הן שאנחנו נראה שיבושים בכל רחבי גוש דן כתוצאה מהדבר הזה, וזה יימשך כשלוש שעות, ייתכן שגם יותר. ראינו בעבר גם בנתב"ג שבדרך כלל זה לוקח יותר זמן. נזכיר שלפני כשעה וחצי, שעתיים, שרת התחבורה מירי רגב משגרת ליועצת המשפטית לממשלה, כמו שהיא עשתה בנתב"ג, מכתב, ואומרת תנסי למנוע את זה, זאת הפרה בוטה שאסור שתהיה. אני מניח שכמו שראינו בנתב"ג, גם כאן הדבר הזה לא ייעצר על ידי היועמ"שית. תודה רבה, שרון. עכשיו רעיון בלעדי עם הקצין הבכיר ב-8200 שהודיע שהוא מפסיק להגיע למילואים בעקבות החקיקה. סגן מפקד היחידה לשעבר מספר לכתבנו הצבאי איתי בלומנטל שידיו רעדו כששלח את ההודעה על הפסקת ההתנדבות שלו. הוא מגיב על הסערה והמתקפות שספג. הנה הדברים שלו. הופר החוזה מהותית. החוזה הזה הכמעט קדוש בין אזרחי מדינת ישראל ובין המשרתים בצבא ובמילואים. ואני הרגעתי שהגיע הזמן לעשות מעשה. לאחר לבטים ארוכים עם קידומה של החקיקה לשינויה של מערכת המשפט,
החליט אלוף משנה א', ששירת בתפקיד סגן מפקד יחידה 8200 באמן, להודיע למפקדו בידיים רועדות שלא יתנדב יותר למילואים. הרגשתי שזאת נקודה נורא קריטית בשלב שבו אנחנו נמצאים, וכן, רעדו לי הידיים. כשאני כותב את ההודעה למפקד 8200 באותו יום, דמעות יורדות לי. איך יכול להיות שאני, שאת כל חיי הקדשתי לצבא, הבן זוג שלי תמיד היה אומר לי, זה הבית הראשון שלך, אל תקשקש שזה הבית השני, זה הבית הראשון שלך, זה נראה לי לא הגיוני, לא הגיוני. אתה כאילו מתחבט, והדילמה הזאת של... מה? אבל מצד שני, אתה אומר, יש פה משהו שהוא הרבה, הרבה יותר גדול ממני. זה מדינת ישראל. אלוף משנה א', שירת 26 שנים ב-8200, ובילה שעות ארוכות בחדרים הסגורים עם הרמטכ"ל הרצי הלוי שכיהן כראש אמ"ן, הוא גם ניהל שיחות ארוכות עם ראש הממשלה באותם הימים, בנימין נתניהו. יצא לי לשבת שעות ארוכות עם ראש הממשלה. אני חייב להודות שאחד האנשים החריפים שפגשתי, איש חכם בצורה בלתי רגילה, יכולת ניתוח מדהימה, אבל משהו קרה. תהליך קבלת ההחלטות הוא לא כמו שהיה, וחלקו נשען על סוגיות אחרות, מאוד סקטוריאליות, מאוד אישיות, שלאו דווקא בסופו של דבר מקדמות את מדינת ישראל. בישיבת הממשלה הבוקר התייחס ראש הממשלה למחאת אנשי המילואים ואמר שהם פוגעים בדמוקרטיה הישראלית. ההסתה לסרבנות והסרבנות עצמה מנוגדות לדמוקרטיה ומנוגדות לחוק. זה נכון לגבי כל דמוקרטיה. מה אתה עונה לראש הממשלה? בחוק הנוכחי ובחוקים נוספים שרוצים להדיר אחר כך, זה הפגיעה בדמוקרטיה הישראלית. אנשי המילואים שתרמו עשרות שנים, סיכנו את גופם ואת נפשם, למען ביטחונה של מדינת ישראל, הם אלו שפוגעים בדמוקרטיה? להפך. מאז שהודיע על הפסקת התנדבותו, ארוחות באגף המודיעין בצה"ל סוערות, אבל אלוף משנה א' מוכן לשלם את המחיר, גם המחיר האישי. בן אדם אומר את דעתו, והוא הופך להיות אמיץ. זה לא צריך להיות ככה, צריך לקבל דעות של אחרים גם. אבל באותו זמן צריך להגיד, יש כמה כאלה שאומרים לי, אנחנו חושבים שאת הצבא צריך להשאיר מחוץ לשיח. אני מכבד אותם, הוויכוח הוא לגיטימי, אבל בסוף כל אחד רשאי להחליט את החלטותיו. אז מה צריך לקרות עכשיו? אני מצפה שהממשלה תעצור את החקיקה. האם זה אפשר לחזור להידברות או לא, אינני יודע. אבל אני חושב שצריך ללכת ולחשוב מחדש על מערכת היחסים בין האזרחים ובין הממשלה, שיהיה לנו איזשהו הסכם משותף של איך חיים פה במדינת ישראל. ביום רביעי, כפי שפרסמה כתבתנו דנה ירקצי, מתכוונים אלפי אנשי מילואים להודיע במרוכז על הפסקת התנדבותם, דבר שעלול להשפיע דרמטית על מערך המילואים בצה"ל. בקצר טווח אני חושב שמדינת ישראל, כנראה הצבא יודע להכיל את זה, אבל צריך להסתכל א' קצת יותר לטווח הבינוני והארוך, כולנו ביחד תחת אותה משימה, כבר לא בטוח. מחר צפויים להפגין ברחובות אלפי בני אדם נגד החקיקה המשפטית, במחאה שנכנסה גם לפרה הקדושה שהייתה במשך שנים, מערך המילואים בצה"ל, שחווה את המשבר הקשה בתולדותיו. ומכאן אנחנו לחשיפת כאן חדשות אתמול על תוכנית הממשלה להעביר 100 מיליון שקלים נוספים לקצבאות אברכים, והערב את מספרת לי על קייזר ראש התחום הכלכלי, מאיפה יגיע הכסף הזה? נכון מיכל, כמו שפרסמנו, הממשלה מתכוונת להקצות עוד 130 מיליוני שקלים לטובת הגדלה של קצבאות האברך. הערב אנחנו מפרסמות שהכסף לעניין הזה יגיע מהתוכנית לפיתוח כלכלי של המגזר הערבי. בממשלה מבינים שקיצוץ רוחבי בעת הזאת, קיצוץ בתקציב של כל משרדי הממשלה בשירותים שאנחנו כל האזרחים במדינת ישראל מקבלים, יעורר זעם ציבורי. שר החינוך יואב קיש היה אמור להיות חתום על ההבאה של הקיצוץ הזה לממשלה, מתנגד לו, ולכן שר האוצר סמוטריץ' מוצא לו מקור חלופי. הוא הנחה לבחון הקצאה של כספים מהתוכנית לפיתוח כלכלי של המגזר הערבי. זו תוכנית שכוללת כספים לרווחה ולחינוך ולבריאות ולתשתיות. המטרה שלה לצמצם פערים בין המגזר הערבי ליתר המגזרים בישראל, להוות גם מעין זרוע תומכת לתוכנית למאבק בפשיעה במגזר הערבי. מהתוכנית הזאת, שר האוצר סמוטריץ' מתכוון להעביר 130 מיליוני שקלים לטובת הגדלה של קצבאות האברך, הגדלה של קצבאות שהדרג המקצועי במשרד שלו כבר הזהיר מההשלכות ארוכות הטווח שלה לא פעם ולא פעמיים. נגיד, כששר האוצר נשאל היום על ההגדלה של קצבאות האברך, הוא טוען שאלה כספים שעליהם כבר סוכם, שבגלל תקלה טכנית לא נרשמו, יש מקור תקציבי והכל בסדר. הערב אנחנו מספרות, המקור התקציבי, תוכנית החומש למגזר הערבי, כספים לפיתוח של האוכלוסייה הערבית בישראל, הכל בסדר הזה הוא על חשבונם. בהחלט, תודה רבה, ליאל.
וראש הממשלה מכנס היום דיון על בקשת השר בן גביר לקבל סמכות להוצאת מעצרים מנהליים לראשי ארגוני פשיעה בחברה הערבית. סולימאן מסוודה, אתה מביא את הציטוטים מהעימות החם שהתפתח שם. כן, עימות בין שר הביטחון לשר לביטחון לאומי. בואי נראה על המסך, מיכל, חלק מהציטוטים בישיבה הסוערת שהתקיימה היום אצל ראש הממשלה. המשנה ליועצת המשפטית שרון אפק אומר על היוזמה של בן גביר, צריך משהו מדתי שחל על ראשי ארגון פשע, סכנה ממשית והרחקה של מספר שבועות. שר לא אמור להחליט, אלא הגורם הבכיר במשטרה. גלנט פונה לבן גביר, אומר לו, זה גם נגד ערבים וגם נגד יהודים, איך זה מתיישב עם המאבק האגרסיבי שלך נגדי ונגד השבק? על צווים מנהליים, בן גביר עונה, מאוד פשוט, אני מכיר את החומרים, אתה מוציא צו מנהלי לאנשים שמזיקים לרכוש, מתכוון למתנחלים, אני רוצה צווים לרוצחים. גלנט אומר, זה שיש לך התנסות וזה לא הופך אותך למומחה, כך עוקץ אותו. ראש הממשלה בשלב הזה מתערב בדיון ואומר, האזרחים הערבים חיים בגיהנום, אני תמיד התנגדתי לכלים האלה, אבל כשמשתמשים בכלים כדי לעצור את הדבר הנורא הזה, את הסרטן המתפשט הזה, אפשר לאזן ולהשתמש בצווי הגבלה. בן גביר אומר, זה ביטחון הציבור. ושרון אפק, המשנה ליועצת המשפטית לממשלה, אומר, זה לא ביטחון המדינה, זה מעשה פלילי סופר חמור. ולמרות הדברים המאוד חריפים שאומר ראש הממשלה, אנחנו מבינים מאנשים שהיו שם בדיון שהוא נוטה יותר לכיוון מערכת הביטחון, לכיוון השר גלנט, שמתנגדים ליוזמה הזאת של בן גביר. למעשה הוא נותן לשניים להמשיך בדיונים בלי לקבל החלטה סופית. החלטה סופית בדיון הזה לא היה, אבל כפי שראינו יש התנגדות גם של מערכת הביטחון וגם של הייעוץ המשפטי למתן צווים מנהליים בסמכות השר בן גביר. תודה רבה, סולימאן. מכת הפרוטקשן בצפון לא עוצרת. מפכ"ל המשטרה ביקר היום בעורבה במושב בגליל, עורבה שהוצתה הלילה. 4 סוסים נשרפו שם למוות. רובי אמר של הכתבנו עם התמונות משם והתגובות של בעל החווה. המראה שהתגלה הבוקר בעורבה בכפר שמאי היה כבד מנסו. תסתכלו, שרפו עורבה עם סוסים תאורי גזע, תסתכלו. זה מחיר הפרוטקשן. הפעם הוא גבה את חייהם של בעלי חיים. לפנות בוקר הוזעקו קבעים לעורבה שבה הוחזקו סוסים יוקרתיים. הם הצליחו להשתלט על האש ולהציל כמה סוסים, אבל 4 מהם מתו בלהבות. כך נשמע בעלי החווה בשיחה שקיימה איתו איילה חסון. חווה סוסים, כן, שרפו לנו אותה. גם עם הסוסים חיים בפנים? כן, כן, שרפו את הסוסים בפנים, מתוך התאים. עכשיו אנחנו בדיוק מפנים אותם פה עם הסעית, עם הנוף. עצוב, עצוב לנו, המדינה שלנו הגיעה. המשטרה עצרה שני תושבי כפר סמוך לטבריה בחשד להצתה. השניים ביקשו ככל הנראה להפעיל לחץ על בעלי החווה כדי שישלם דמי חסות, פרוטקשן. קיבלת בקשת פרוטקשן לאחרונה? לא פנו אליי בכלל, אבל עכשיו שהיו פה השאירו לי מחסניות של נשק קשורות על השער. במצלמות גם רואים איך הם נכנסים עם ג'ריקנים של בנזין, רואים אותם איך הם שורפים, איך הם עושים את הכל בנחת, בכיף. מאיפה הם, אתה יודע? אין לי מושג, אם הייתי יודע זה היה טוב, אין לי כיוון. האירוע הקשה הביא את מפכ"ל המשטרה אל השטח. משטרת ישראל, בהתאם למדיניות השר, עובדים עם כל הכוחות והכלים שיש לרשותנו על מנת לתקוף את תופעת הפרוטקשן באזור. ב4 חודשים האחרונים היו לנו לא מעט הצלחות באירוע הזה, שאני מאוד מאוד מקווה, יש לנו 2 חשודים שנעצרו במעשה ברגעים האלה. אמנם המשטרה עצרה 2 חשודים, אבל השאלה היא, האם יצליחו לגבש נגדם כתבי אישום? הדרך אל בית המשפט היא על פי רוב ארוכה, ומניסיון העבר בתיקי פשיעת דמי חסות מסתיימת בדרך כלל בעונשים קלים. ואנחנו נשארים איתך בעניין הזה, רובי אמר, שכשבעלי העסקים והחקלאים באזור יוצאים למלחמה נגד הפרוטקשן, בעצם ממשיכים במלחמה שלהם. נכון, הערב אנחנו מפרסמים שאחר שהמשטרה לא הצליחה להתמודד עם תופעת הפרוטקשן והמדינה לא הצליחה, אז עכשיו בעצם באים חקלאים ובעלי עסקים בצפון ומרקימים ארגון חדש, התאגדות חדשה, שבעצם אומרת עד כאן. זה גם השם של אותה התארגנות. הם פשוט אומרים, אנחנו לא מוכנים יותר לשלם דמי חסות לעבריינים, אין לנו שום סיבה. הם מתארגנים, בשבועות האחרונים הם התחילו לארגן אנשים גם מהצפון, גם מדרום הארץ. ביום חמישי הקרוב יתקיים כינוס ראשון של אותה חבורה
בראש פינה, משם תצא הקריאה עד כאן, לא משלמים יותר לעבריינים, אמורה לקום שם גם איזושהי קרן שתפצה את מי שנפגע, אבל באופן כללי זו עכשיו המגמה, זה הנשק החדש, פשוט לומר לא לעבריינים ולעמוד כחומה בצורה, ראינו את זה קורה כבר לפני כשבועיים, כאשר אחד מבעלי עסקים בצפת אמר שהוא לא מוכן לשלם לגובי הפרוטקשן, אז זאת מגמה עכשיו שהולכת ומתרחבת, ומצפון תצא הפעם הטובה. והמחיר היקר שמשלמים בדרך. תודה רבה, רובי. ממשיכים בתיעוד הזה, כך דרס צעיר, תושב רעת, שוטר בבאר שבע בשבוע שעבר בעיצומה של הפגנה נגד החקיקה. בתיעוד מהתקרית הזאת נראה הדורס חותך את הצומת במהירות, פוגע בשוטר שכיוון את התנועה במקום ונמלט משם. איציק זוארץ מביא את התיעוד. יום שלישי בשבוע שעבר, פינת הרחובות רגר ויצחק אבינו בבאר שבע. השוטר, השר כפיר מחלוף, מכוון את התנועה בעקבות המחסומים שהוצבו במקום כדי להגן על המפגינים ביום השיבוש, ואז זה קורה. כחלק מהתפקיד ביצעתי הכוונת תנועה בגלל המחאות שהיו. בשלב מסוים, כאשר אני נותן הוראה ככה להזרים את התנועה מהצד שלי, מגיע רכב בצורה מהירה, למזלי, שמעתי את היצא שלו ממש שנייה לפני, שמעתי את רעש המנוע והבנתי שמשהו קורה, ולכן זזתי טיפ-טיפונת אחורה, וזה בעצם המזל, והוא פגע בי. פגע בי, העיף אותי על הכביש, הפך אותי. הנהג הפוגע, אמיר אבו סמור, בן 24 מרעת, עוקף את התנועה, פוגע בעוצמה בשוטר מחלוף, לא מהסס לרגע ודווקא מאיץ ונמלט מהמקום במהירות, על נתיב התנועה הנגדי, מותיר את כפיר פצוע על הכביש. כאבים הם עצומים בכל חלקי הגוף, גב, רגליים. ואתה אומר, כשאתה רואה את הסרטון, אתה אומר, זה כאין הוא כאפס לעומת מה שיכל להיות ואיך שזה יכל להיגמר. באמצעות התיעוד הזה ממצלמות המוקד העירוני של עיריית באר שבע, שוטרי התחנה ממרחב נגב, החברים של כפיר, הצליחו להגיע לנהג הפוגע בתוך זמן קצר. באמת עשו מספר פעולות מהירות והוציאו בעצם את הלוחית זיהוי של הרכב, ובאמת שהחברים שלי מתחנת באר שבע ככה פעלו בצורה מהירה והביאו את הנהג הפוגע יחד עם הרכב סביב השעה מרגע האירוע, שזה די מהיר, אפשר לומר. האירוע הזה נגמר בפציעה קלה, אבל המזל לא רק של כפיר. הנהג הפוגע נמלט במהירות על נתיב שבו אמורים היו לצעוד מפגינים, אבל כפיר שמר על הכביש הסגור וכנראה מנע ממש בגופו תוצאות קשות יותר. הפעם זה נגמר כך. אני חושבת שלשוטרים יש תפקיד מאוד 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 רציני וחשוב, וגם לאזרחים יש חלק, הם גם צריכים לקחת חלק ולהבין שיש נשים בבית ויש משפחות בבית שכמו שהם רוצים להגיע בבטחה, גם אנחנו רוצים שהבעלים שלנו, הילדים, כל קרובי המשפחה יגיעו בבטחה הביתה. לשכת התביעות נגב הגישה היום כתב אישום חמור נגד אבו סמור מרעת, שבו התגלה הנהג הזה דרס אדם נוסף זמן קצר לפני שפגע בשוטר. עכשיו בית המשפט יצטרך להרחיק את הפצצה המתקתקת הזאת לתקופה ארוכה מהכבישים שלנו. אנחנו עם הצצה למחלוקת שקורעת את יחידת העילית אגוז מבפנים. איומי אי התייצבות מצד עשרות לוחמים נענו במכתב תגובה חריף מצד לוחמים אחרים, וחילופי האשמות האלה גלשו מהר מאוד לרשתות החברתיות. יובל אגסי ליווה השבוע את יוזמי המכתבים משני הצדדים והפגיש אותם לשיחת תאונה. הנה. שטרול. אומר. בסדר, תגיד, אתה היית עם החבר'ה שנעצרו ונלקחו לסלמה? בר לא עונה לי ואני... אנחנו מנסים... אני נעצר. כולם קצת בולבלים, מנסה להבין אם להוציא לשם כוח לסלמה עכשיו. כן, חד משמעית. כבוד שר הביטחון, אלוף במילואים יואב גלנט, אנו קציני ולוחמי המילואים יוצאי יחידת אגוז בעבר ובהווה, רואים בשירות המילואים שליחות וזכות. אהבתנו ומסירותנו למדינת ישראל במדינה יהודית ודמוקרטית וציונית היא ללא תנאי, ואהבה למדינה הגדולה ככל שתהיה, אין משמעותה ציות עיוור. סבב מילואים האחרון הוא היה ממש בלב המשבר בסבב הקודם של קידום החקיקה.
ושם זה התחיל להתבשל, כלומר ההבנה שזה כבר חדר, כלומר אז הפוליטיקה כבר חדרה פנימה, אין ללכת אחורה. היי נדב. לא, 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 אחי, אני הייתי עם החבר'ה של כאן, אנחנו רוצים לבוא לסלם, בדי שבר נעצר. חותמים על מכתב זה, רואים בהתקפה על מערכת המשפט איום חמור, המטיל צל כבד על המשך קיומה של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית. המשך החקיקה לא בהסכמה רחבה, יגרור שבר ערכי ומשבר אמון עמוק, אשר לא יאפשר לרבים מאלו שעדיין משרתים להמשיך ולהתנדב לשירות מילואים. דמוקרטיה! תום פנחסי, פעיל מחאה נגד הרפורמה המשפטית וקצין מילואים ביחידת אגוז, פרסם בשבוע שעבר מכתב עליו חתמו כ-120 מלוחמי המילואים ביחידה בעבר ובהווה, ובו התריעו. המשך החקיקה ללא הסכמה רחבה מקרב את היום שבו לא נוכל לשוב וללבוש מדים. איך האצבע קצת רעדה למקלדת שעשית אינטר? הייתי פשוט לא שבור לב, זאת באמת המילה, אני הרגש שעשיתי משהו נורא. המכתב גרם לקרע פנימי ביחידה כזה שעד היום לא הכירה. בשיחות שניהלנו עם לוחמי מילואים באגוז, היו שהביעו כעס או אכזבה, רבים מהם התארגנו וחתמו על מכתב תגובה. לכבוד שר הביטחון אלוף במילואים יואב גלנט, הרמטכ"ל רב אלוף הרצי הלוי. נלקח מאיתנו שמנו על ידי מתי מעט אשר בחרו לא להציג עצמם, אך לייצג יחידה שלמה ולקשור אותה בענייני דיומא. אנו לא נסכים לכך. לא נהסס כשנקרא לדגל כסמוכים ובטוחים בהמשך קיומה שמדינתנו האהובה. אהבתנו היא לא תנאי, לא בדיבור ולא במעשה. בשונה מרוב החותמים על מכתב הסרבנות, שנמנעים מחשיפה וחתומים על המכתב בראשי תיבות, תום ושניים מחבריו לצוות ביחידה, דניאל ועינן, בחרו להתייצב מול המצלמות ולומר, אנחנו העומדים מאחורי המכתב. קצת כאב לי שזה יצא בתקשורת כמכתב הסרבנות של אגוז, שזה לא היה מה שאני רציתי. איך היית מסגר את זה, מכתב המה? אני חושב שמכתב, מכתב של אזרחים מודאגים, של אזרחים שהם גם חיילים וקצינים במילואים. אוקיי, אבל מה הם אומרים האזרחים האלה לשר הביטחון? הם אומרים לשר הביטחון, תקשיב לנו. תקשיב, אנחנו לא יכולים יותר. תקשיב לנו מה? אבל תקשיב לנו, אנחנו לא מרגישים בנוח. אם ככה זה ממשיך, אנחנו לא נבוא. אנחנו לא יודעים. אתה עומד מאחורי אמירה כזאת? אני, הביטחון היחיד שקיבלתי היה אחרי שסיימתי את אירועי יום רביעי בלילה וטיפלנו בארבעה פצועי ראש מהמכתזיות, והבנתי שיש פה כאילו, שקורה פה משהו שהוא לא, אין פה הזדמנות שנייה, שאנחנו בקרב. קשה לי להגיד לך מתי אני אגיד סטופ, אני לא באמת מגיע. אבל היה חשוב להציר את ההצהרה הזאת כדי להבין שיש גבול. יש קו שהולך לעבור איפשהו. מתי הוא יגיע? לא יודע, אני מקווה שזה לא יהיה שהרחובות יבערו לגמרי. שיח הוא לא על היום שאחרי, הוא לא על החצייה של הקו האדום, הוא לא על איפה הקו האדום, הוא לא על אחרי הקו האדום, השיח הוא לפני הקו האדום. אתה שואל אותי מתי אני לא אגיע למילואים? אני לא יודע. אם אני לא מגיע למילואים, זה אומר שסיימנו את העסק פה. אין לי מה להישאר פה. ביום שאני הבנתי שאני לא מגיע למילואים, זה היום שבו מת החלום הציוני מבחינתי. הרגש הכי משמעותי פה זה באמת עצב. מה הייתם מצפים? מה הייתם רוצים שיקרה מעכשיו? אנחנו מצפים שהדבר הזה יעורר שיח. בטח בקרב בני דורנו. לעורר את השיח בקרב משרתי מילואים פעילים, אנשים שצריכה להיות להם עמדה, שהם לא יכולים להמשיך ולהגיד, אנחנו ככה. ראיתי אותך קורא ללוחמים ביחידה, למילואימניקים ביחידה, להרים טלפון, דבר. זה קורה? לא באמת. אנשים, אנחנו בעידן שקל להם להסתתר מאחורי המקלדת. זה יותר נוח. אתה לא... אין אימות. אתה צריך להסתכל לי בעיניים. ולהתעמת עם זה שאני החלפתי אותך באלונקה תמיד כשהיינו בסדיר, וידעת לסמוך עליי שאני אסתער ראשון כשזה, אין את זה.
כשהצענו לקיים מפגש מול המצלמה, נתקלנו בלא מעט צירובים מצד המתנגדים לצד של תום וחבריו. תום, גיא. התחושה הייתה שמפגש כזה ייתן לגיטימציה לעמדה שמבחינתם היא אסורה ומסוכנת. רגע, אופה. גם גיא וניר התלבטו, והחליטו שעדיף לנצל את ההזדמנות ולדבר. סבבה? יש. אני מוכן להתווכח איתך על כל נושא שבעולם, אבל אנחנו צריכים להסכים שיש דברים שלא חורגים מהם. ומבחינתי זה כאילו... זה ליטרלי הרג ובא לי אבוא, כי אם אנחנו לא נהיה שם, אתה ואני, אז מי יהיה שם? יש לנו סיכת אגוז על החזה, ואנחנו משרתים במילואים שעם חבר מאגוז, ומגיעים חבר מתוכן. עם כל הכאב, אנחנו חשים את הכאבים חד משמעית, וזה לגיטימי לגמרי. באים ואומרים, חבר'ה, אנחנו לא מוכנים להתייצב בצו המילואים הבא, לא, כי ככה וככה. לא, אבל זה לא מה שנאמר, אבל זה לא מה שנאמר. מה שנאמר זה, חבר'ה, תקשיבו. אם דברים ימשיכו ככה, במידה והמצב יגיע לנקודה מסוימת, שבה זה כבר לא יהיה... תהיה בעיה. תהיה בעיה, אנחנו נקרא מבפנים. אגב, זה קורה עכשיו, אנחנו נקראים עכשיו מבפנים. יש אלימות ושיח מסית ברמה מאוד קשה. התבטאויות של שר ביטחון לאומי לריצוץ גולגולות, דריסות של מפגינים שקרו השבוע. איפה הייתם חצי שנה? אם אנחנו אחים על אמת, אז איפה אתם? איפה אתם? אם אנחנו אחים על אמת, אתה מקבל את זה שאני יכול לחשוב אחרת ממך ועדיין להיות אח שלך? כן, אבל בוא, אבל תגן עליי כשאני בסכנה. אני רוצה... אם מישהו בא להתקוף אותך עכשיו, אני מגן עליך, אבל זה לא הסיטואציה. אני רוצה... מה שאני בא להגיד, שהמדים הם מדים קדושים. אוקיי, ברגע שבן אדם לובש את המדים של צה"ל, ואתם גם שניכם קצינים, יש לכם אחריות על המעשים שלכם. אתם מושכים אחריכם, חבר'ה. וחבר'ה זה חיילים שלכם, זה חברים שלכם, זה מפקדים שלכם. וזה מערער אותם, והספק הפנימי הזה... לגבי המחויבות שלכם לביטחון שלהם, אז זה... מציאות שבה יחידות צבאיות שנמצאות בליבת הפעילות המבצעית בצה"ל נקראות מבפנים בדיון על סירוב, היא מציאות שלא הכרנו. מציאות שפוגעת בביטחון, זה מסכימים שני הצדדים. חלוקים בשאלה מי אחראי לקרע הזה. אם מחר הסורים יהיו לגדרות, לפחות בינתיים נראה שאם מכתב או בלי מכתב, גם אלה וגם אלה יהיו שם וילחמו כתף אל כתף. לי השיחה די הוששה את מה שחשבתי מלכתחילה, שלמרות שאתם חתומים על איזשהו מכתב שאומר שאתם לא תתייצבו למילואים, אני יודע שזה איזשהו דגל שמראה כאב, שמראה מצוקה, אבל שהוא דגל. שהוא לא, הוא לא גשמי. והמחויבות שלכם היא כמו שלי. אני לא, אין לי ספק בנקודה הזאת בכלל. ומכאן לתיעוד מפשיטה על חממת הקנאביס הגדולה ביותר שנחשפה בישראל, שהובילה לתפיסת ענק של כ4.5 טונות סמים. היום נגזר דינם של האחים שהפעילו את החממה הזאת במשך שנים ארוכות, מאז ירשו את השטח החקלאי מאביהם. שלי טפירו כתבתנו עם התמונות והשיטה. לא בכל יום מקימה משטרת ישראל חמל מאולתר כאן בשטח החקלאי הזה בעכו. שטח של עשרות דונמים של משפחה שהפכה אותם לעסק מניב במיוחד, ובמרכזו אלפי קילוגרמים של קנאביס, בתפיסה הגדולה בישראל. דובר במשפחה אחת מהמכובדות בעיר עכו וסביבתה. האבא היה עיקר, בערבית פלח, בניו גדלו יחד איתו, גידלו ירקות, אין להם עבר פלילי בכלל. במשך השנים גידלו ירקות. את השטח 25 דונמים ירשו 5 אחים מאביהם, ועד מהרה הפכו חלק ממנו באורמה לשטח ירוק המטיל ביצי זהב. שוטרים שמגיעים לשטח בניסיון לאתר שוהים בלתי חוקיים, נתקלים בכניסה בשומר שהציבו האחים. ההסברים המגומגמים שקיבלו השוטרים גורמים להם לקפוץ מעל הגדר ולהיכנס לשטח, בעוד חלק מהאחים פשוט נסים על נפשם. כמו שאול המלך, נשלח לחפש אתונות ומצאו מלוכה המשטרה, בכל באופן מקרי. הייחודיות היא שזוהי למיטב ידיעתם של כולם הכמות הכי גדולה של סם מסוג זה, קנאביס, שנתפסה כגידול בישראל.
כדי להסוות את הפשע שהשתרע על כמה וכמה דונמים, מקפידים האחים לשתול מלפפונים ירוקים, כדי לשוות לחממות מראה של גידולים חקלאיים אמיתיים. בעצם כאן אפשר לראות שזה לא, על פניו לא חומר חשוד כקנאביס, אנחנו בכלל לא כותפים אותו, זה מלפפון לפי הפרי שהירס פה על הרצפה. העבריינים הקפידו להציב בכניסה לשטח הגידול מצלמות אבטחה כדי למנוע כל ניסיון פריצה של אחרים וגישה לשלל הרב שגידלו. אלא שהמצלמות האלה שתיעדו את האחים כפי שאפשר לראות כשהם נכנסים לחממות ויוצאים מהן, הן אלו שהסגירו את זהותם והובילו להפללתם. היה חשש שמאנדאו יבוא ויגנוב, ולכן הם שמו מצלמות אבטחה, וכאשר אחד מהאנשים בא להעמיס שם כמות מסוימת, הזיזו את מצלמת האבטחה והיא צילמה את השמיים. במשך שעות ארוכות עמלו כאן יחד עשרות שוטרים, ניידות ופועלים שגויסו למבצע כדי להשלים את הקטיף המיוחד הזה, שבמרכזו כ-4 טונות וחצי של קנאביס, שנארז אחר כבוד בסקי ענק שהלכו ותפחו. במקביל הגיעה המשטרה לכל החשודים ועצרה אותם. מדובר בלקוחות ללא עבר פלילי, שנכנסים לכלא בפעם הראשונה. זה אנשים שסיימו מעט שנות לימוד, ויחד עם זה גידלו משפחות טובות, והם היו פלחים, והקושי כנראה בפרנסה עם הירקות שהם גידלו, הביא אותם לעשות את הדבר הזה. התמונות החריגות הללו, תפיסה חסרת תקדים של אלפי קילוגרמים קנאביס, לא משאירות לאחים היצירתיים ברירה, הם מודים במיוחס להם ונשלחים היום לעבודות שירות ולעונשים של עד 5 שנות מאסר, כל אחד לפי חלקו. באופן חריג קבע בית המשפט כי השטח החקלאי העצום ששייך לחמישה אחים לא יחולט לטובת המדינה כפי שדרשה הפרקליטות, וזאת בנימוק היצירתי כי אין צורך להעניש את כל המשפחה בגלל מעשה שרק חלק ממנה אחראים לו. החשד לפשע שנאה באבו גוש, התושבים שם חוששים מאוד בעקבות אירוע שני בתוך פחות משנה של השחטת רכבים וכתובות נאצה שרוססו ממש באותו הרחוב. חיים גולדיץ' כתבנו עם הפרטים מתוך החקירה הזאת והתגובות באבו גוש. כך תועדה הלילה הצתת המכוניות באבו גוש. שני רעולי פנים הגיעו בשעת לילה מאוחרת, הציתו 4 כלי רכב, ריססו את הכתובת תג מחיר מינהלי 30 יום לרצח ונמלטו לכיוון היער הסמוך. שורפים עכשיו רכבים, עוד מעט נכנסים לביתים ושורפים ביתים. האירוע הזה הוא לא הפעם הראשונה שבה מתבצע פשע שנאה במקום. מחודש נובמבר, רק לפני 7 חודשים, הוצתו ממש באותו רחוב כלי רכב של אותה משפחה, משפחת ג'אבר. אז בדיוק, כמו הלילה, רוססה כתובת עם סממנים לאומניים. אנשים פה בהלם. המשפחה הזאת היא משפחה מכובדת, אף פעם לא היה להם שום בעיה, אין להם שום שנאה, הם אף בן אדם. ירדו אנשים, שרפו רכבים פה וכתבו זה של תג מחיר. באבו גוש לא ממהרים להצביע על השמים, אך מיקום השריפות ברחוב הקיצוני ביותר, הסמוך לקריית יערים, מקשה על התושבים להתעלם ומספק להם עילה לחשדות. האינטיפאדה, היו אנשים באים זורקים אבנים, נתפסו 2 מקריית יערים. לפני כמה חודשים שהיה שריפה פה, גם זה מקריית יערים יצאו. לא מאמינים תלשטון תעשה דברים כאלה. אנחנו יחצים טובים עם טלסטון. המשטרה פתחה בחקירה וכבר מוקדם בבוקר הגיעה למקום, אספה ממצאים וחיסתה את כתובת הגרפיטי. המשטרה, כפי שמעתי, כן, הגיעה פה ומחקה עם אחד העובדים, מחקו את מה שכתבו תג מחיר. פה הבית יש ילדים קטנים, יש נשים, זה נזק נפשי יותר מהנזק הכספי. התושבים באבו גוש קמאים לחיים משותפים בשלום, חלקם מאשימים את הממשלה. אני מפיל את האחריות גם על המשטרה ושר ביטחון פנים, שהוא גם נותן להם יד לטרור הזה להמשיך במגזר הערבי. אך יש כאלה שמגבים את הפעולות שלה. אני אישית שלחו לי הודעות שרים שהם מגנים את המקרה הזה. כל הגורמים הממשלתיים כן עובדים על זה מאוד מאוד חזק, גם אפילו ראש הממשלה. גם על פעילות המשטרה ביישוב הדעות חלוקות. המשטרה הישראלית, משטרה חזקה מאוד,
אין מה לדבר, אנחנו מאמינים. יש לנו חוסר של משטרה שעדיין לא לוקחת את הדברים לידיים, ויש צעירים שהם גם אנטי של המדינה והממשלה, וגם אנטי ערבים שבאים ורק עושים נזק באזור שלנו ובאבו גוש, ובמיוחד במשפחה אצלנו. באבו גוש ארוחות סוערות, אבל התושבים תמימי דעים שהיישוב ישמור על צביונו כמקום של דו-קיום בין יהודים לערבים גם אחרי האירוע הזה. בית המשפט התיר היום לפרסם כי חשוד ברצח יהודי במטע בבקעת הירדן בשבוע שעבר הוא יהודי בעצמו ולא מדובר בפיגוע לאומני. כתבתנו בשטחים כרמל דנגור, מה עוד אפשר להוסיף על הפרשה הזאת? כן, אז אנחנו לא יכולים לספר הרבה, אבל ננסה ללכת ככה בתוך צו איסור הפרסום. החשוד ברצח אותו גבר יהודי שגופתו הותרה בשבוע שעבר במטע תמרים בבקעת הירדן הוא יהודי בעצמו, בן 25, תושב המרכז. כך מתיר היום בית משפט השלום בירושלים לפרסם. במילים אחרות, לפי מצב החקירה כרגע, לא מדובר בפיגוע או ברצח על רקע לאומני, מדובר ברצח על רקע פלילי, יהודי, רצח יהודי, כך לפי החשד. למה? מה בדיוק הייתה ההיכרות ביניהם? את זה אנחנו עדיין לא יכולים לספר. גופתו של הנרצח הותרה כאמור בשבוע שעבר במטע תמרים בבקעת הירדן, כשהיא שרופה, חרוכה לגמרי לאחר שהוצתה, וצו איסור פרסום הוטל מיד על כל פרטי החקירה. ומה שקרה, מיכל, זה שפשוט התחיל גל שמועות בוואטסאפ, לפיהן מדובר בפיגוע שהתקשורת והמשטרה משתיקות, ובגלל גל השמועות הזה, גל הפייק הזה, בית המשפט מתיר היום לפרסם שהחשוד ברצח, העצור, הוא יהודי, ושהרקע למעשה המזעזע הזה, המזווי הזה, מסתמן כפלילי. הבהרה חשובה. תודה רבה, כרמל. כתב אישום חמור נגד פלסטיני שתכנן לשגר רקטה מאזור ירושלים לעבר העיר במהלך מצעד הדגלים, וחיים גולדיץ' כתבנו אותה עם הפרטים של העניין הזה, וזו לא הייתה תקרית חד פעמית. כן, ממש לא חד פעמית. ראינו את האירועים לפני חודש בג'נין, הניסיונות גם ממש לפני שבועות בודדים. אז הפרקליטות הצבאית מגישה בשבוע האחרון כתב אישום לבית משפט הצבאי באופר נגד פלסטיני תושב הכפר עג'ול בבנימין, שמו עבד אל חכים בועטנה, תושב הכפר עג'ול. הוא בעצם בשנת 2020 מתעניין באירוע, בניסיון לייצר רקטות, והוא לומד, מוריד למכשיר הטלפון שלו מהאינטרנט מדריך בשם תחביב הרקטות בערבית, ככה, ככה הוא לומד, ובעצם הוא לומד על המרכיבים, הוא מבין איך מייצרים טילים, מנסה לעשות את זה מספר פעמים, גם בשנת 2021, גם בשנת 2022, ובחודש הרמדאן האחרון, ממש במהלך מצעד הדגלים, הוא סביבות השעה 4 בצהריים, אחרי שהוא בנה את המנגנון, התאמן עליו מספר פעמים, מציב את זה כ-450 מטר משכונת רמות, בתוך מחוץ לגדר בעצם, מחוץ לחומה ליד בית חנינה הפלסטינית, ומנסה לשגר את הטיל הזה. במזל, הוא לא מצליח, הוא עושה את זה באמצעות שלט רחוק. לאחר שהוא לא מצליח, הוא חוזר, בעצם מנסה להשליך את הרקטה באיזשהו מקום, והוא בעצם נתפס על ידי המשטרה והשבק בחקירה מאומצת, אחרי שמזהים את המנגנון, והטיל נמצא ממש בעיצומו של מצעד הדגלים. אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי ההתפתחויות האלה, ואנחנו רואים שהטילים לא נעלמים, והרקטות מהעולם שלנו, גם בגדה המערבית. תודה רבה, חיים. במרוקו מדווחים הערב שראש הממשלה נתניהו שלח איגרת למלך שבה הוא הודיע לו שישראל מכירה באופן רשמי בריבונות של מרוקו על חבל סהרה המערבית, אף שוקלת להקים שם קונסוליה. ראש תחום העולם הערבי רועי קייס, זה מהלך משמעותי ביחסי המדינות באזור שהוא מאוד שנוי במחלוקת. לחלוטין מיכל, תראי, העצב הכי רגיש מבחינת המרוקנים הוא אותו חבל שהזכרת, חבל סהרה המערבית, שהם סיפחו לפני יותר מ-40 שנה, בעבורם זה שטח מרוקני לכל דבר. על אף שהקהילה הבינלאומית והאום סבורים שמדובר בשטח במחלוקת, כשבמקביל כוחות בנלניים, חזית הפוליסריו שנתמכת בידי אלג'יריה השכנה, טוענים שם לעצמאות. נזכיר שבדצמבר 2020, הממשל האמריקני הקודם, ממשל טראמפ, עשה דיל עם מלך מרוקו, שלפיו מרוקו תצטרף להסכמי אברהם, תחדש את היחסים עם ישראל.
בתמורה לכך שארצות הברית תכיר באופן יוצא דופן בריבונות של מרוקו בסהרה המערבית. מאז כוננו כאמור היחסים, נפתחו משרדי קישור ברבת ובתל אביב, אבל התנאי המרוקני מיכל היה שלשדרוג היחסים היה שישראל למעשה גם כן תלך בעקבות ארצות הברית, תעשה את המחווה הזאת למרוקו, תכיר למעשה בחבל סהרה המערבית כשטח מרוקני. בישראל התעכבו, התמהמהו בסיפור הזה, אולי מחשש גם מההשלכות האפשריות על ישראל בזירה הבינלאומית בגלל המעמד המשפטי של השטחים הפלסטינים, גם שטח במחלוקת קצת דומה לסהרה המערבית. אבל הערב כאמור נפל הפור, ישראל החליטה לפי הודעה רשמית של בית המלוכה המרוקני, צריך להגיד אין עדיין הודעה ישראלית בנושא, לפי בית המלוכה המרוקני ראש הממשלה נתניהו שלח איגרת למלך מרוקו מוחמד השישי, מסר לו את ההודעה על ההכרה, גם אמר לו כפי שציין שישראל שוקלת בחיול להקים בעיר דחלה בסהרה המערבית קונסוליה. ונזכיר מיכל שכל זה קורה אחרי שמרוקו שהייתה אמורה לארח את פורום הנגב, פורום של ישראל ומדינות ערביות, מדינות הסכמי אברהם, היא דחתה אותו כאמור אחרי שלמעשה היא הייתה אמורה לארח אותו בגלל המצב בשטחים הפלסטינים. המהלך הזה מן הסתם צפוי להשפיע חיובית מאוד על היחסים בין המדינות. ולא ספק, מעניין. תודה רבה, רועי. תודה. פרשת התעללות בפנימיה לילדים עם צרכים מיוחדים בכפר סבא. בסרטונים קשים שיוצאים משם נראים חלק מהמדריכים נותנים לנערים כדורי טשטוש, פוגעים בהם, נוהגים בהם באלימות קשה. הפרשה הזאת נחשפה כשמדריכים אחרים במקום התלוננו ואחר כך הם גם פוטרו. כתבתנו נופר משה פרדו דיברה עם הורי הילדים שנפגעו. התיעוד הקשה הזה הוא מפנימייה לנערים מהחינוך המיוחד באזור המרכז. בסרטונים והתמונות שהגיעו לידי כאן חדשות, נראים מדריכים מכים ומפילים את הנערים לרצפה. זהו, תפסיק בזה, זהו, זהו, תפסיק בזה. תפסיק! בסרטון אחד נראה נער שוכב במיטה, לאחר שניתן לו כדור הרגעה, שעל פי העדויות שבידינו, היה שלא לצורך. זה מה שקורה, שניתנו לחניך כדור SOS, בלי צורך, רק שיהיה משמרת שקטה. עוד לפני שנחשפו התיעודים האלה, בנה של א' סיפר לה על האלימות במקום. כל השנה הוא מתלונן שיש אלימות, הוא הגיע בסופי שבוע הביתה עם סימנים. הוא טען בפני כל הזמן, אם אל תשלחי אותי לשם, מרביצים לי, נותנים לי סתירות, נותנים לי גרופים. אבל רק בשבועות האחרונים היא קיבלה הוכחה מתועדת למה שהרה בין קירות הפנימייה. איך, מה הם עשו לך? ככה. ומה עוד? ככה. כן, מה עוד? ונתן לי בעיתון בראש. ואיך קשרו אותך שאמרת שקשרו אותך? עם חבל. כן. ונתנו לי בוקס בראש. לבן שלי אין בעיה של התפרצויות זעם קשות. הילד שלי ילד ממושמע, מה שאומרים לו כאילו הוא עושה. זה נטו היה כאילו סוג של אלימות קשה מאוד. מי שחשפו את ההתעללות בפני ההורים הם שני מדריכים שעבדו במקום, אך בינתיים פוטרו. הם גם שיתפו את א' במקרה ההתעללויות שלא היו עדים. הם הורידו אותו לחדר צוות, הם שלושה מדריכים, עיקו אותו בצורה מאוד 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 קשה. המדריכה הייתה צריכה להיכנס, להוציא אותו משם שהוא פצוע, כולו מדמם. בהנהלת המקום החליטו להשעות את אחד המדריכים החשודים בהתעללות. מדריך נוסף הורחק מהמקום ל-15 ימים על ידי המשטרה. מספר תלונות הוגשו על ידי ההורים וכן על ידי מדריכים בכמה תחנות משטרה. זהו! ואני בקיצור יצאתי מהפנימיה ותור כיף לי בבית עם אמא שלי ואבא שלי. אני אוהב אותם. אתה מרגיש טוב? כן. כן, אתה שמח? כן. שהכל נחשף? אתה שמח בשביל החברים שלך? כן. כעת נותר לפתוח את מצלמות הפנימייה ולהבין מה הראה שם בין הקירות הסגורים. מפנימיית אמירים בכפר סבא נמסר, הנורים בחומרה רבה ומגלים אפס סובלנות לכל מקרה של פגיעה פיזית, מילולית או אחרת, כלפי הדיירים השוהים במסגרת. לפני שלושה ימים נחשפנו לראשונה לאותם סרטונים, כשרק באחד מהם זוהה מדריך נוהג באלימות. נפתחו נגדו הליכי פיתורים והוגשה תלונה במשטרה. כן, מחריד וכואב לראות ולשמוע את הדברים. נופר, אנחנו ממשיכים איתך, מה אומרים במשטרה על העדויות שהבאת כאן? כן, אז כפי שדיווחנו, כמה תלונות הוגשו במשטרה על ידי הורים, על ידי מדריכים, והיום אנחנו יכולות לספר על כך שלפחות באחד המקרים, התיק הוא עבר לבחינת הפרקליטות, ישנה חקירה נוספת מתנהלת במקום הזה, ואנחנו יכולות לומר שלפחות קטין אחד יזומן לחקירת ילדים על מנת לשמוע על ההתעללות שהוא עבר לכאורה במקום הזה. ורק חשוב להגיד, לפני כשנה
הותקנו מצלמות במקום הזה לבקשת ההורים, אבל כפי שאנחנו רואים, אולי המצלמות האלה יסייעו לחקירת המשטרה, אבל לא יעזרו ודאי לאותם נערים שכבר נפגעו. תודה רבה. נופלה. הפרויקט המיוחד שלנו, ארץ המרדפים בעקבות מכת גנבות הרכב והשיטות שהולכות ומשתכללות. בפרק השני, ריאד דלי יצא למשחטות הרכב ולתעשיית חלקי החילוף הפיראטיות שמגלגלות מיליארדים. הנה התיעוד שהוא מביא. אתה רואה מגרש מכוניות. זה החצר האחורית של מדינת ישראל. כשאין מקום שם, אז פשוט הכל מביאים לכאן, זורקים את זה כאן. תראה מה זה. גנובים, לא גנובים, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע מה זה. נראה שהרכב הזה עבר טסט ב-2020. זה 2022, לא לאחרונה? זה עבר טסט ב-2022. אש שם מעבר לקו הירוק, מנש, רכז שטח בתנועת רגבים, עצר בצד הדרך והוביל אותנו אל חלקת אדמה שהפכה למגרש גרוטאות. זה הבעלים של הרכב. אתה רואה כאן רשום את השם שלו, זה המספר תעודת זהות, זה הטלפון, את כל הכסף והתשלומים שהוא קיבל מביטוח לאומי בשנים האחרונות. אני מעניין מאוד, אם הוא מכר את הרכב הזה לחלפים, אז למה הוא לא הוציא פה את כל התפסים האלה החוצה? זה או שגנבו לו את הרכב, היגיון, ולא היה לו בדיקה. מלא פנסים, אה? מלא פנסים של רכב, מונחים כאן. מי שרוצה, הוא מוכר את כל פנס בכמה מאות שקלים, והוא עושה את הכסף שלו. פה עמד הרכב. ירדתי בבוקר לקחת את הילדה לבית הספר, ראיתי שהחלונות מנופצים וכל הפלסטיקה בפנים שבורה. סיפורה של בת אל מבר שבע הוא המחשה מובהקת לאוזלת היד של הרשויות בישראל מול גנבי הרכבים. אז ניסו לגנוב פעם ראשונה, לא הצליח. נכון, וזה היה ביום שני הפעם הראשונה. ביום רביעי הרכב חזר מתיקון. באותו שבוע. באותו שבוע, יומיים אחרי, חניתי אותו בלילה בחניון. ובבוקר של חמישי, 6:30 בבוקר, אני הורדת אל הרכב, והרכב במצב של נזק בלתי הפיך. וזה לא נגמר. זה לא נגמר. זה ממש לא נגמר, לצערי, אחרי פחות מחודש. הרכב נפרץ שוב. כאן. כאן, באותו מקום, באותו חנייה, אותו נזק. הפעם הרביעית. הם היו יותר מתוחכמים. הם לא שברו את הרכב. הם שברו רק חלון אחד קטן בצד ימין, בפעם הרביעית, והם לא הניעו את הרכב. אני לא מצליחה להבין למה, אבל הם לא הניעו את הרכב. הם לקחו את הפרטים שלך, את הרישיון? את הרישיון ואת... כן. אני מקבלת שיחת טלפון מדואר ישראל. במקרה, הבחור שמכיר אותי בשם מאיר, מנהל הדואר, ואומר לי, כנסי רגע לוואטסאפ, שולח לך תמונה. שולח לי תמונה, תעודת זהות של בחורה. שולחת לו, אני לא מכירה. אומר לי, תסתכלי טוב. אני מסתכלת ואני רואה בעצם כל הפרטים שלי, תעודת הזהות שלי, השם שלי, שם של ההורים שלי, הכל. אבל תמונה של בחורה אחרת. ואז הוא טוען שיש בחור בדואר שבא לעשות העברת בעלות עם הרישיון רכב שלי ותעודת זהות מזויפת שלי. טסתי למשטרת ישראל בזמן שהבחור מהדואר עדיין מחזיק אותו בדואר. מחזיק את הנער בדואר, נער בסביבות הגיל ה-20 לחייו. בתחנת משטרת ישראל בעיר באר שבע אמרו לי שאין מה לעשות עם זה. ככה אמר לי שוטר במשטרת ישראל, את סתם כאן, אין מה לעשות עם זה, רק בעל הדואר יכול להגיש תלונה. והוא התקשר כבר לתחנת משטרה, כנראה שאותו נער הבין שמשהו קורה, ברח, נעלם. השאיר שם את תעודת הזהות שלו, תעודת הזהות שלי המזויפת ואת רישיון הנהיגה. לבת אל נחזור בהמשך. שלום, אומר מוקד המקצועי של פוינטר בנוגע לגל. מישהו מנסה כרגע להניע אותו בלי לנטרן מערכת, רק לדעת שהכל תקין. קיבלנו התראה בנוגע לוולבו. במוקד של חברת פוינטר, סיפורה של בת אל מבאר שבע, הוא רק עוד סיפור. כאן הם עוקבים כל הזמן אחר סימנים מחשידים בתנועת הרכבים המנויים בחברה. כיוון נסיעה חשוד, שעת נהיגה מחוץ לשגרה, קוד שהוקלד לא נכון, והם רואים אונליין איך גרף הגניבות עולה ועולה. מבחינת נתונים, אנחנו למעשה עברנו את הרבעון הכי קשה בפוינטר מבחינת כמות ניסיונות הגניבה. אנחנו בגידול של 140% ביחס לשנת 2022. נטש, נטש,
בשורה התחתונה, בעיקר בעיני גנבי הרכב, המדובר בעסק כלכלי לכל דבר, היצע וביקוש, ספקים ולקוחות. זה עסק שמגלגל מיליארדים, אכן כן. תחשוב על זה. נגנב אותו, עובר לשטחי הרשות, מפרקים את החלפים שלו, מישהו שם מחזיר את החלקים לשטחי ישראל, או לחילופין מוכר אותם בתוך שטחי הרשות. זה אוטו? כן. צא, צא, צא. צא על הרכב. או רכב שנשאר שם, למחירה עצמית. למחירה עצמית. למישהו. הכסף פה מתגלגל כל הזמן, כל הזמן. יש פה כישלון. של מי? זאת השאלה, של מי? אתה מדבר על בעיית משילות בארץ? יש פה סיטואציה שהיא משולבת של סיטואציה כלכלית, סיטואציה של מחסור בחלקי חילוף בעולם בכלל, סיטואציה של משילות. הכל ביחד למעשה מביא להעצמה של גניבת כלי רכב. כשמדברים על 16,000 גניבות בשנה, במונחים של המשטרה זה מעט או הרבה? זה הרבה, כי אנחנו מסתכלים קודם כל מה, איפה היינו לפני שנה, ואיפה היינו לפני שנתיים, ואיפה היינו לפני שלוש שנים. זה עלייה גדולה, זה עלייה משמעותית. וזה כישלון של המשטרה? שיש עלייה? אני לא רואה זה כישלון של המשטרה, אבל אנחנו צריכים לשים את כל, את הכל במכלול. יש לנו עלייה דרמטית בצי הרכב במדינת ישראל. כל שנה נכנסים מעל 200,000 כלי רכב. אבל אם אתה לוקח את כל המספר הגלובלי של הרכבים שהיו פה לפני עשור, והרכבים שיש היום, אתה יכול לנתח את זה כסוג של סטטוס קוו פחות או יותר. סטטוס קוו קשה לומר. לפי נתוני המשטרה, בהשוואה לשנה הקודמת, השנה מסתמנת עלייה של יותר מ-40% בהיקף גניבות הרכבים. עם דודי מחברת פוינטר יצאנו לשטח. צידי הכבישים מלאים עדויות של מוכנות לגניבה הבאה שתהיה בוודאות. זה מעבר שהכינו להם מראש. זה מעבר שמאפשר ירידה לתוך המטה זיתים, הורידו את גטר הבטיחות, רכב גנוב מגיע מאזור המרכז, 443, עולה לפה, יורד למטה. ופה זה כבר השטחים. כאן זה כבר השטחים. משטרת ישראל לא מגיעה לפה. משטרת ישראל לא נכנסת לשם. גנבים מתקופה לתקופה כל הזמן ממציאים את עצמם מחדש. חלק מהרכבים מגיעים לשטחי הרשות הפלסטינית לצורך תיקון או תאונה או כל דבר אחר שיש להם לטפל, והם עושים את זה בשטחי הרשות. ובחלק מהמקרים כן, מצמידים להם שם איזשהו צ'יפ, מקודדים את המפתח, עושים איזושהי העתקה של המפתח, הוא לוקח את האוטו בחזרה הביתה, לשטחי ישראל. אחרי כמה ימים מגיעים וגונבים את הרכב. יש להם את המיקום, יש להם את הכל, הם יודעים בדיוק כאן הרכב נמצא והם גונבים אותו. אם בעבר היינו עומים בצורה גסה, ש-90% מהרכבים חוזרים כחלפים, היום אנחנו יודעים לתופעה חדשה שבערך 50-50. זאת אומרת, 50% מהרכבים, נכון, נגנבים לצורך פירוק אותו דבר כמו בעבר, אבל 50% מהרכבים נשארים ברשות הפלסטינית. מה הסיכוי שרכב שנכנס לתוך כפר כזה, מישהו בכלל ירדוף אחריו? הסיכוי מאוד מאוד קלוש. סיכוי מאוד קלוש. כ-95% מכלי הרכב הנגנבים בישראל מגיעים אל שטחי הרשות הפלסטינית. עם הרחפן, מנש מתנועת רגבים הראה לנו אחד מאזורי המגרטות הגדולים. זאת בעצם הכתובת האחרונה של מרבית הרכבים. אנחנו בשטח C. שליטה ישראלית. נכון, שליטה ישראלית מלאה, אבל מה שאנחנו רואים פה זה חוסר משילות מוחלט. יש פה עשרות מגרטות שפזורות בשטח בצורה לא חוקית. בסוף מה הפתרון לגנבות הרכב? זה לא ללכת לגנבים ולתפוס אותם בתוך ראשון לציון או בתוך רחובות, זה לתפוס את הגנבים ואת המגרטות האלה בתוך שטחי יהודה ושומרון. לתפוס אותם פה בשטח, לעצור את כל המערכת הזאת שעובדת מפה, כל המנוע בסוף של גניבות הרכב, הוא מגיע מכאן. מנתוני המשטרה עולה כי בשנת 2021 נעצרו כ-1,600 אנשים בחשד לגניבת רכבים. בשנת 2022 המספר עלה לכ-2,000, והשנה, רק יולי, 1,400 עצורים. מה אתם צריכים כדי להוריד את העקומה? זה שילוב, אם זה מבחינת חברות הביטוח, אם זה מבחינת רגולציה. הרי מספיק שמבחינת החוק, אתה תיקח את כל הנושא של חלקי חילוף, ונניח ואתה מוריד את המס, ואתה יוצא מעין אנגר ענק של חלקי חילוף, מספרים יורדים, כי ההיצע והביקוש ירד. אנחנו במשחק כלכלי של היצע וביקוש.
חזרנו לבת אל, זוכרים אותה? הנפגעת הסדרתית של ניסיונות הגניבה מבאר שבע? בת אל, בין ניסיון גניבה אחד לאחר של רכבה, הגיעה למוסך לתקן פנצ'ר. מה שחוותה שם הוא כבר עדות להפקרות מוחלטת. הלכתי לאחד מהמוסכים המאוד מוכרים פה בעיר על מנת להחליף את הפנצ'ר. ניגש אליי בחור, בדואי, שאמרה לי בלחש ונחמדות, איפה את גרה? שאלתי אותו למה זה מעניין אותו, ואז אמר לי, קחי 20,000 שקלים, תגידי לי איפה הרכב חונה בלילה. כאילו בשיא הזאת המצח, בלי טיפת פחד, בלי חשש. מה, לתת לך 20,000 שקל? כן, ואז את מרוויחה, כי את מקבלת 20,000 שקלים. לקבל ביטוח, אחלה עסקה. בדיוק. את התחושה שאת משדרת שאת עובדת עצות למעשה. חד משמעית. אני לא מכנה פה את הרכב, רק ביום. בלילות אני לא שמה פה את הרכב, אני הולכת לשכונה של המשפחה שלי. מה זה כאילו שם זה יותר מוגן, את אומרת? זה חניון פרטי בתוך הבית, מכניסים את הרכב פנימה, זה שונה, כן, די מוגן יחסית. מיד התחזית המלאה אצלנו, אבל גל חום קיצוני לא רק כאן, גם בארצות הברית השרב שובר שם שיאים, רבע מאוכלוסייה תחת אזהרות חום קיצוני, ומזג האוויר בכלל משתגע בצפון מזרח המדינה עם גשמים עזים ושיטפונות. כתבנו בוושינגטון נתן גוטמן עם התמונות משם. אז כך נראה המקום החם ביותר בארצות הברית עכשיו, עמק המוות בקליפורניה. וכן, אתמול נמדדו שם בין 55 ל-56 מעלות צלזיוס. Death Valley is definitely getting hotter with every summer. We're always breaking heat records, and it's only going to keep getting hotter from here. האסון הסביבתי הזה הוא גם אטרקציה לתיירים שבאו להנציח את עצמם שורדים בחום המייסר. You know, it's actually really cool because it's my first time ever being here, so I feel like it'd be cool to like be here for the hottest day on earth. אבל עמק המוות זו לא חוכמה, תמיד חם כאן. הבעיה היא שהחום הזה מכה בכל פינה בדרום מערב ארצות הברית. If you ever like stood next to an oven while you're baking something, it's like that, but like it's coming from every direction and you can't escape it unless you go inside. It's very very hot. פיניקס שבמדינת אריזונה מתמודדת כבר שבועיים כמעט עם טמפרטורות של יותר מ-40 מעלות. גם כאן לא בדיוק ציפו לקיץ קריר, אבל יש חום רגיל. ויש חום שהוא סיוט מתמשך. It's definitely climate change. But overall it's just been hotter and hotter over time. So מה חדש בגל החום הזה? הוא נמשך זמן רב ואינו מרפא, הוא גם מקיף שטח עצום, כמעט את כל דרום ארצות הברית. The seemingly endless heat wave getting even hotter. Las Vegas pushing towards new record highs. In Miami, an excessive heat warning. A real feel of 105. לרשויות אין באמת דרך לסייע מול גל החום הזה. לכל היותר אפשר לחלק מים, לדאוג למקלט למי שזקוק לכך, ולהזכיר לכולם לא לצאת לשמש. Water, food, cool ties. Let's get him that. I'm taking the dog up for some AC and shoes. Have you been drinking plenty of water? This is one of the hottest summers that we've had in recent years, and so, yeah, definitely it's taking a toll on the community for sure. והחום אינו הבעיה היחידה שפוקדת את ארצות הברית. בקליפורניה שריפות יער ענקיות. If it gets any worse, starts coming back this way, I got to figure out what to do. ובצפון מזרח ארצות הברית עוד גל של הצפות מכמויות עצומות של משקעים שגם גבו מחיר בנפש. The mother and the two children were swept away by the flood waters. ואולי פיגי מזג האוויר האלה יגרמו ליותר אמריקנים להבין את הסכנה שבהתחממות הגלובלית, ששינוי האקלים הוא אמיתי והוא כבר כאן. Water, smoke, heated oceans, heated air. Guess what? This month, the whole world and the whole nation is experiencing what extreme weather is like. וגל החום הזה לא מראה בינתיים סימנים של דעיכה. נתן גוטמן, וושינגטון. אז הנה בהמשך ישיר, התחזית המלאה אצלנו וגל החום שנשאר גם איתנו, שרון וקסלר. התחזית בחסות. התחזית למחר, אזור העסקים חולון. אתם נכנסים למגרש של גדולים. החיים יפים בכפר שמריהו. נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים. כוכבית 8447.
שלום לכם וערב טוב. היום היו מקומות שבהם נרשמה עוד עלייה בטמפרטורות. בשפלה נמדדו טמפרטורות בין 36 ל-37 מעלות, בבקעה ובערבה 44-45 מעלות. אז באמת היו מקומות שהיה בהם מאוד חם. גל החום הזה ממשיך ללוות אותנו גם בימים הקרובים. מחר תהיה איזושהי הקלה, אבל זה ירידה של מעלה 2, לא שינוי מאוד משמעותי. עומס חום כבדת קיצוני לפחות עד סוף השבוע. בואו נראה את הנתונים שעליהם אנחנו מדברים. הנה כבר מה שצפוי לנו הלילה ומחר. גם בערים חם בלילות בגלל שאנחנו בתוך גל החום הזה, 23 מעלות, לאורך מישור חוף 25 מעלות. אלה הטמפרטורות מחר, בין 30 ל-33 מעלות. 30 לאורך מישור חוף זה הטמפרטורה הממוצעת הרגילה לעונה. הבעיה לאורך מישור חוף זה אחוזי הלחות, 80% הלחות, וזה כבר יוצר מזג אוויר הביא לאורך מישור חוף. בשפלה מחר 34 מעלות, והנה כבר מה שצפוי לנו בצפון ובדרום. אז באזורים הצפוניים הטמפרטורות נועות בין 31 ל-37 מעלות ברמת הגולן, וכל האזורים הדרומיים חם מאוד. בכל המקומות האלה למעלה מ-37 מעלות, אילת 42 מעלות. והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, לא מאוד אופטימי. אמרנו איזושהי ירידה מאוד קלה בטמפרטורות ביומיים הקרובים, אחרי זה שוב הכבדה בעומס החום, וכך גם יהיה בסוף השבוע. עומס החום, כמו שזה נראה נכון לעכשיו, כאן כדי להישאר. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות. התחזית למחר, אזור העסקים חולון. אתם נכנסים למגרש של גדולים. החיים יפים בכפר שמריהו, נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים, כוכבית 8447. הנה, ועוד לפני סיום נעדכן אתכם שמחר אנחנו נהיה כאן ביום שידורי מיוחד, החל מהשעה 12, עם כל העדכונים מההפגנות והחסימות ביום השיבוש, יום ההתנגדות בכל רחבי הארץ, ומפסגת הנשיאים בבית הלבן. זהו, עד כאן חדשות הערב, המהדורה שלנו משודרת בכל ערב, גם בכאן רשת ב', את כל הכתבות והמשדרים שלנו, תוכלו למצוא גם באתר וביישומון כאן ובכאן בוקס. מיד אחרינו, פגישה עם רוני קובן, שמארח את יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות.